מצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, שלום. שלום, שלום. אתה יודע, יוני, איזה מצייר שהייתי סנגורית כל כך הרבה שנים? אי אפשר לעבוד עליי. אי אפשר לספר לי סיפור שעצור יהודי בתא מעצר, בתנאים של שבק, נמצא עם חבל תלייה בתא מעצר שלו. אתה יודע למה לא? פשוט כי כדי להיכנס לתא מעצר, אתה נכנס בלי שרוכי נעליים ובלי חגורה, בלי חבל וגם בלי חוט פשטן, בלי שום דבר. אלה כללי כניסה לתאי כליאה בשירות בתי הסוהר. על מה מדברים פה? אז מה את חושבת שקרה שם? אני לא חושבת, אני אומרת. אני אומרת לך שמישהו השאיר את החבל בכוונת מכוון. רמזו לו לפלדשטיין המסכן והאומלל קצין צהל שפעל לטובת ביטחון מדינת ישראל. אומרים לו, אתה הולך לשבת 20 שנה בכלא. אתה כבר יודע מה כדאי לך לעשות. אגב, זה מתקשר אצלי בתודעה ובזיכרון עם כל מיני עצורים יהודים, עצורי שבק שפתאום נעלמים ופתאום מתאבדים. איזה חבל? איך הגיע לשם החבל? מה יש לכם? כולכם צריכים להיות בהלם מוחלט מהדבר הזה. אין חבל בתאי מעצר, אין הכנסה של חבל לתוך שירות בתי הסוהר. אני מדבר את חוט אין. על מה קורה פה? מה קורה פה? מה זה השטאזי הזה נגד יהודים? יוני, תגלה לי. תגלה לי. חברת הכנסת גוטליב, איזה גוף במדינת ישראל הוא עד כדי כך מושחת לעשות דבר כזה? שירות הביטחון הכללי. זה לא קשור לשחיתות. זה לא קשור לשחיתות. שחיתות זה לקחת כסף ממישהו תמורת עשייה של משהו. יש פה משהו הרבה יותר נוראי. קודם כל שטאזי נגד יהודים. ב', הפיכה צבאית, נוראית. ג', יש פה ניסיון להסתיר ממך, ממני, מכולנו את האמת. מה הם לא רוצים שנדע שפלדשטיין יודע? מה הם לא רוצים? רוצים מה? אני באמת אומרת לך, אתה צריך להבין משהו. מה שקורה פה זה דבר איום ונורא. פלדשטיין שהעביר מסמך שלא רק לא פוגע בביטחון המדינה, אלא מחזק את ביטחון מדינת ישראל. זה מסמך שמדגים את אסטרטגיית חמאס לחדלוננו, ואת עמדתם לאי עסקת שחרור חטופים. עמדתם שיהיו כאן הפגנות והעם יקרה לשניים, ונאשים את ראש הממשלה. זה מסמך שפוגע בביטחון מדינת ישראל? אתם לא מתביישים לחלל את המושג הזה? אבל ראש השבק יודע להשתמש בזה כעניין שבשגרה. במשך 10 ימים הדליפו שסביבת ראש הממשלה חשודה בפגיעה בביטחון המדינה. צחי ברוורמן חשוד בסחיטה באיומים. אני כבר אמרתי בזמן אמת. בטח! הוא דמיין חצי שנה קודם שמישהו יסתיר מראש הממשלה מידע ולכן נוספו מידע על מישהו. תגידו לי, מה זה? לימים אגב, האישום של סחיטה באיומים שתפס כותרות 10 ימים, נגנז בחוסר אשמה, וברוורמן לא נחקר עליו. אבל אז מה? זה שירת את הנרטיב של ראש השב"כ שרוצים לפגוע ולחדל פה את חוסנו של ראש הממשלה. מה קורה פה? אז עכשיו פלדשטיין קיבל חבל תלייה בתא מעצר? אני סנגורית 22 שנה. אי אפשר להיכנס אפילו עם חגורה. חגורה. אז שמישהו יספר לכם סיפורים. אגב, תעשה טסט, תבקש לראות את המצלמות, למרות שגם זה לא אומר כלום, כי ב-AI אתה יכול לעשות כל שינוי שאתה רוצה. אבל תבקש את המצלמה מעל התא שלו. מעניין אם היא עבדה, מעניין אם היא בכלל קיימת. מעניין. קוראים קצין בצהל, קצין בצהל, שלוחם, לא אני מדברת על קצין המן, אלא על פלדשטיין. לוקחים קצין בצהל, שמים אותו בתא מעצר, מעל מחבלים, מחבלי נוח'בה, מחבלים עזתים, מחבלים שפגעו בביטחון מדינת ישראל, שלך תדעו מה הוא שמע שם. מחוסה בפנים, אזוק בידיים. מה זה? שטאזי נגד יהודים, זה מה שיש פה. טוב, ולאן הפרשייה הזו הולכת להערכתך? קודם כל כבר ראינו, הולך להיות מוגש כתב אישום. בוא נראה מה כתוב בכתב האישום. איזה קטע שמי שריגל לאויב בזמן המלחמה, חשף מסמכים מתוך המפגשים בבור בתחילת המלחמה ומנע עסקת שחרור חטופים בעובר לתופת, הוא, השם שלו אסור לפרסום, כמו גם כל המעורבים, כל המפעילים, כי אין מילה אחרת אלא הפעלה, כשאתה נכנס לבור ופתאום פוס, לא שמים לב שנכנסת, מה אתה אומר? אני טלי גוטליב שנראית אותו דבר מזה שנים, נכנסת למקומות בצהל, בודקים אותי. אני לא נכנסת רק כי אני מוכרת, נכון? אז אדם נכנס, מקבל מסמכים, נכנס למחשב. תגידו לי מה, הם חושבים שכולנו ברפיון שכלי מוחלט? מה קורה פה? בעניין אחר, בעניין המלחמה, נתניהו אומר בדיון חסוי שהוא לא מוכן לנסיגת צהל מעזה, והוא גם אומר שהחמאס רואה את הלחץ בישראל, כלומר כל המחאות, וחושב שהוא יקבל יותר. אני יכולה להגיד לך, אני רוצה לומר לכם רק משהו אחד, כי אני לא אוהבת להתייחס לדברים שנאמרו בוועדה חסויה, גם לא בהתייחס לשאלה שלך, אני יכולה להגיד לך מה אני כן יכולה לומר. נתניהו עקבי, אחראי מאוד, מבין מאוד את מה שהוא מספר לנו ואת מה שהוא מדווח בפנינו,
סליחה, בוועדת חוץ וביטחון, הוא גם קשוב לשאלות מורכבות שאנחנו שואלים אותו, ותהיות שאנחנו תוהים בפניו, והבאת התבוננות לפעמים קצת שונה מההתבוננות הקלאסית של בכירים בצבא או במודיעין, והוא מקשיב ומאבד את זה, ותוהה בדבר הזה, ונותן תשובות מאוד ענייניות. באשר לעסקת חטופים, צודק נתניהו, לא יכול להיות מצב שפה בארץ מחזקים את עמדת חמאס. ברגע שיש בארץ באולפנים קריאה לוותר על כל אינטרס שלנו, על כל מנוף לחץ, תמורת השבת החטופים, למה שחמאס יסכים לעשות משהו אחר? הוא יודע שיש פה אנשים שמחזקים אותו. נתניהו אמר, לכל הפחות תשדרו חזית אחידה. כזו שתדגים לחמאס שיש כאן אחדות, שרוצים תוצאה של השבת כל החטופים, אבל תוך אחריות לביטחון המדינה. זה מה שנתניהו אומר. אבל מה את אומרת לפעילים, למשפחות שמשמיעות זעקה? סליחה, אני אומרת להם את זה, ככל שזה קשה וכואב לשמוע. רבותיי, אם אתם רוצים להגיע למצב של עסקת שחרור חטופים, שני דברים. אחד, צריך לפגוע בגלוריפיקציה של חמאס. צריך בהפגנות לומר, חמאס אנס, חמאס טבח, חמאס רצח, חמאס התעלל, חמאס פרץ את גבולותינו. צריך להזכיר לעולם מי זה חמאס האכזרי. זאת אמירה אחת. ואחר כך, אם אתם רוצים שעסקה תתהווה, כי עוד לא התהוותה, אם אתם רוצים שעסקה תתהווה, לשבת בשקט. לשבת בשקט ולא לדבר. זה א' ב' כדי שהדבר הזה אכן יקרה. כי בכל דרך אחרת חמאס מתחזק. זה הכל, חמאס הוא אכזרי ומרצח, ולא מדבר בשפה מערבית מלטפת כמוני כמוך. לא, הוא מדבר בשפה אכזרית מעין כמוה. זה חמאס. לסיום אני חייב לשאול אותך, איך היה לשבת היום בדיון בכנסת עם מי שהיא בעצם האויבת הפוליטית שלך כבר זמן לא קצר, היועצת המשפטית לממשלה? היא לא אויבת שלי, אני לא עושה שימוש במושגים האלה. היא לא ראויה לתפקידה, לא אני אמרתי. נשיא בית המשפט העליון גרוניס אמר שהיא לא ראויה לתפקידה ולא מתאימה לתפקידה, ואין לה את היכולת או את הכישורים לעמוד בראש מערך התביעה הפלילית בלי לעשות תיק אחד בפלילית. תגיד לי אתה אם זה נשמע לך הגיוני. באה היום לוועדה שעוסקת במאבק בארגוני פשיעה. אז כמו שאמרתי לה היום, לא היה לי שום קושי לומר לה את זה. אין לך איך לתרום לשיח. את לא יודעת איך לנהל מאבק בארגוני פשיעה, כי את לא יודעת איך חוקרים חקירות פליליות, ואיך אוספים ראיות בפלילי. אז איך את יכולה להתמודד עם זה? אם את עסוקה כל היום בלחדל את הממשלה, ולעשות ולחדל ולפגוע בכבודו ובמקצועיותו של השר לביטחון לאומי, ובזה את מתעסקת, את בטח לא יכולה לעזור לנו להתמודד עם מאבק בארגוני פשיעה. זה הכל, אמרתי לה את זה בפניה. אני, אין לי צלי להגיד מאחורי הגב מה שאני לא יכולה להגיד בפנים. זה הכל, כואב ונוקב ככל שזה. טוב, חברת הכנסת טלי גוטליב הליכוד, תודה רבה. נסיים בבשורות טובות וקריאה לניצחון והכנעת אויבינו. זה אפשרי לגמרי ותוך כך השבת חטופינו. כמו שנתניהו היום אמר, ואני אומרת באותה מידה, החוסן שלנו הוא באחדות, לפחות בדיבור הזה שהוא לא תבוסתני, אלא דיבור חזק ודיבור מאחד, כי זה מה שהאויב רואה וזה מה שהאויב מבין.